מה נשמוכס חברים יקרים, ברוכים הבאים לעוד פרק בבטלפילד 1. היום סוף סוף אני שמח ונרגש להציג לכם מפה חדשה שיצאה לבטלפילד 1 שקוראים לה זימברוג. אני יודע שהשם המלא שלה זה אמור להיות זימברוג רייד או משהו כזה. והיא יצאה לפני כמה ימים, אני חושב כמעט שבוע אולי, ואני סוף סוף הצלחתי להיכנס ולשחק במפה הזאת. כפי שאתם רואים, המפה הזאת היא מאוד ליניארית, היא מאוד מזכירה את אופריישן מטרו בקטע הזה של הרכבת, למרות שכמובן המפה הזאת היא יותר גדולה, היא לא ממש צפופה כמו המפה היא. אבל כן, אז בעצם מה שקורה זה שאנחנו משחקים בתור התוקפים, ואנחנו צריכים, אני מאמין, לתקוף את האזור הזה. אנחנו משחקים אגב במוד שקוראים לו קונקווסט אסולט, שזה לא ממש קונקווסט. אז כן, בואו נקפוץ למפה הזאת. אני רוצה לקפוץ ל... לא יודע לאיפה, אני רוצה לקפוץ לכאן. בואו ננסה. בעצם מה שקרה עם ה... אני לא יודע למה דייס עשו את זה, אבל מה שקרה בעצם... אוקיי, אני אקפוץ רגע פה. בעצם החבילת הרחבה טוניק טייטס יצאה כבר לפני חודש. נו, תקפוץ כבר, מה יש לך? ומה שהם עשו, הם פיצלו את זה לשתיים. הם הוציאו שתי מפות עם היציאה של הרחבה, ואז רק אחרי חודש הם הוציאו עוד שתי מפות, שזה חליגולנד נראה לי קוראים לזה, והמפה הזאתי. אני לא יודע למה הם הוציאו את זה ביחד, זה פשוט לא מובן לי. אבל כן, סוף סוף משחקים במפה הזאתי, מפה בחושך. תמות, יופי. מפה בחושך, מפה שהיא ימית גם, אפשר לשחק בה גם במים וגם וגם כאילו בתוך הדבר הזה. ובעצם, כמו שאמרתי, מפה ליניארית, זאת אומרת שאנחנו צריכים לקחת דגל אחד בשביל להתקדם לדגל אחר. כמובן אפשר אולי להשיג איכשהו את הדקלים האחרים דרך המים או משהו כזה, אני לא יודע, בינתיים אני רק מנסה להבין את המפה. מה אתה עושה? ניסית להפתיע אותי משם? איזה נוכל. אוקיי, אז כמו שאומרים, מפה בחושך. אני מאוד אוהב מפות בחושך. לדעתי זה נותן איזשהו... לא. למה אני תמיד שם את את המסכות האלה? אני ממש לא יודע. כל פעם נלחץ לי. יש הרבה אנשים שלא אוהבים את המפות בחושך, לא יודע למה. אני יודע שנראה לי ג'ק פרגס לא אוהב. אני מאוד אוהב מפות בחושך, לדעתי זה מאוד מאוד יפה. יש שם בחור איפשהו, אני לא מצליח לראות אותו. רגע, אני אנסה להציל אותו. הנה, יש שם בחור. אוקיי, נראה לי הוא מת. ראיתי פה עוד אחד. לא. איפה הוא? הוא היה צריך למות. יכול להיות שהוא ברח? אוקיי, סוף סוף, תודה לאבא. או, זרקו רימון! הצילו! הצילו! אוקיי, אני הולך רגע להטעין את הנשק צ'יק צ'אק. מה קורה בעצם? לקחנו את E, לקחנו את D. עכשיו זה מוד גם מוזר, Conquest Assault. אני לא יודע בדיוק מה זה אומר. רגע, ראיתי מישהו? איפה הם לעזאזל? אני לא רואה שום דבר. שום דבר. אני רואה אותו למעלה. נהרגת אח יקר, נהרגת. לא ציפית שאני אבוא, נכון? יש את הבחור הזה שם, או, הוא הרג אותי, איזה מניוקי. 6-0, לא רע, לא רע. עכשיו הולך לחכות למדיק? הוא 9 מטר, 7 מטר. מדיק!
קאמין, מיקי, קאמין, הלפ מי, קאמין, פליז. פליז, לא יודע למה אני מדבר במבטא מוזר, לא משנה, בואו נעשה סקיפ. לוקחים לנו את האזור הזה. הוא מלא מתו למעלה, מה קרה? רגע, יורים בי, מי יורה בי? איזה קאקי? איזה קאקי? תמות כבר! רגע, רגע, מי זה? איפה הוא היה לעזאזל? הוא היה למעלה על, על האזור, על האזור הזה אני מתכוון. אוקיי, אוקיי, לא נורא, לא נורא, אנחנו לומדים. בסה שלקחו לנו את זה, אבל... קודם כל אני רוצה לבקש, לבקש אורדר. למה הסקוואד לידר, אני חושב שהוא לא עושה שום דבר, ואני לא אוהב את זה. אני לא אוהב שבעצם סקוואד לידר לא מסמן מטרות. בגלל זה אתם רואים אותי בכל משחק מבקש סקוואד לידר. כי אני כן תמיד מסמן מטרות, וזה נותן, אתם יודעים, כאילו... זה נותן יותר נקודות, אז למה לא? זה כאילו... זה פוינטס בחינם. למה לא לנצל את זה? משהו שאני לא מבין, אבל יש אנשים שלא יודעים אולי איך לשחק או משהו כזה, אז זה בסדר. מישהו ירה פה מהצד, אני לא יודע רק מאיפה. לא יודע אם זה היה מלמטה או מלמעלה. רגע, אני פה לבד. לקחנו את אי. אוקיי, אבל... איפה הבחור שהיה פה? אני בטוח שמישהו ירה פה, חברים יקרים, אל תגידו שלא היה פה אף אחד. מה, אני אתקע כדי כך בהזיות? אוקיי, קיבלנו סקוואד לידר, אני מאוד מאוד שמח, סוף סוף. רגע. אני רוצה לסמן את... את C אולי? אני חייב לסמן את C. טוב, נראה שקט לגמרי. מפחיד אותי. חשבתי הוא יקפוץ מהמטוס. זה היה מפחיד. כמעט קיבלתי את זה בתוך הפרצוף. אני רואה שם מישהו? לא, למטה. הם בעצם יכולים גם לבוא מהמים מהצדדים האלה. אז גם צריך להיזהר מזה, הם עדיין יכולים לבוא מאחורה. הצלתי אותך. לא קיבלתי איזה קיל, אבל הצלתי אותו לפחות. אני רואה שם אנשים באופק. די, אפשר לקחת את די? אני לא יודע אם זה... הדי הוא בפנים נראה לי, לא? נראה לי בפנים, אני נקפוץ לפה, אני סתם עומד פה. נו, קדימה! אתה יכול? אתה יכול? יופי. יאללה, יחים בלב, בואו נלך לדי. מה הולך שם? אני מה זה מפחד, נגיד את האמת. בטח מלא קפצו לפה. יכול להיות שאני אמות. מפחיד. יש פה עוד אנשים? לא. אני מנסה להציל אותם. טוב, הצלתי אחד, השני לא הצלחתי כי ירו בי, הייתי בעצם בפאניקה. מה הולך פה? כן, השאלה היא, לך תדע מאיפה הם גם באים. יש להם ספינה והיא תהרוג אותי עכשיו. הם יכולים גם לבוא מהצדדים פה. הבנתי. הבנתי אותך יח בלב, הבנתי. נראה לי שקט, אנחנו לוקחים את הדגל, הבחור שלנו הגיע משם, זאת אומרת שהכל ריק. שם אני לא רואה אף אחד. יופי, יופי, יופי. מה אתה עושה? למה אתה זורק רימון באמצע שום מקום? לא הגיוני. רגע. מישהו בא משם נראה לי. איך שהוא הגיע קיבל בראש. הוא לא ציפה לזה, הוא בטח עצבני. אני מבין, אני מבין. חברים, אפשר להתקדם? אפשר?
כן, נראה לי אין פה אף אחד. או שכן יש פה מישהו. מישהו נהרג שם. אופ! קדימה, עוד יריעה. רגע, הוא למעלה. הוא מת שם? כן, אבל איפה הבחור שהיה למטה? הנה, אני רואה אותך. אני רואה אותך. קדימה. תראה את עצמך. קדימה. וואו, לא מת. או, הוא גם הציל אותו. כאילו, הורים אותו. רגע, רגע, שנייה, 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 שנייה. נו, תמות כבר. מה אתם צוחקים עליי? עכשיו הוא מת, נכון? כן, עכשיו הוא מת. אוקיי, נביא לו זה. אני מביא לך מצ, תיקח, מה, למה אתה לא לוקח? נו. יופי, לקח. או, קיבלתי משהו בפרצוף, הצילו, אני חייב לרדת למטה. אני חייב לרדת למטה. אגב, חברים, סורי, אתם שמעתם את ה... את הטלפון צלצל מקודם, ממש ממש מצטער, שכחתי לכבות אותו כשהתחלתי את הסרטון. מקווה שלא תצעקו עליי בקומנטס ותגידו למה, למה. הכל טוב, יחים בלב, הכל טוב. לוקחים לנו את E. עכשיו לא, אבל השאלה היא... אם אני רוצה להתקדם או לא? מצד אחד אני רוצה להתקדם, מצד שני אני רוצה ללכת אחורה ולקחת את E. מה לעשות? אני לא יודע, מה לעשות? טוב, נראה לי אנחנו נתקדם. בואו ניקח את B אז. אם אנחנו כבר פה, מי יורה שם? אתם יורים? אתם רואים מישהו? אני לא רואה אף אחד. תסמנו לי לפחות שאני אדע, אני לא רואה. הנה, אני רואה מישהו שם. הוא דקר אותו. הוא דקר אותו, נתן לו אחד לפרצוף, נתן לו כזה פנץ. מי ירה בך? מה אתה מנסה לעשות? יופי, זה מת. אבל רגע, היה פה עוד אחד? היה פה עוד אחד? איפה הוא? הנה הוא שם. רגע, יש להם מלא... לא, אני הולך למות. אני הולך למות. למה אני עושה יותר מדי פוש? למה? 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 11, 3. לא רע, לא רע. לא רע. תודה רבה. הוא הציל אותי. אשכרה מישהו החייה אותי, אני לא מאמין. אני לא מאמין. לא, מה? הוא ירה בי מלמעלה. יאללה, בוא נמשיך. אני חייב לקחת את E, אני חייב, לא משנה מה. אני חייב ללכת אחורה. עכשיו איך אני עושה את זה? רגע, שמעתי מישהו? הייתי בטוח ששמעתי מישהו הולך. אחריך? אם תמות אתה תהיה הראשון. אני רואה פה אנשים למעלה. תיזהר, חברצ'יק, תיזהר. עוד יריעה. זה לא טוב. מיי גאד, היה להם גם את הפליים טרופר הזה. אז אני חושב שזה הסנצ'רי. למרות שלא הוא זה שהרג אותי, אבל לא משנה. נראה שאנחנו מנצחים את המשחק בינתיים? לא יודע, אני מאוד נהנה מהמפה, להגיד לכם את האמת, מהמשחק הראשון עכשיו שאנחנו עושים. אני מאוד מאוד אוהב. יש פה... אוקיי, אני חייב לברוח שלא יירה... שלא... לא יירה בי. מאיפה אתה... מאיפה אתה הופעת לעזאזל? מאיפה אתה הופעת, תגיד לי? מעניין אם הוא הופיע איתי, כאילו, או שהוא פשוט עמד שם כל הזמן הזה. תכלס הוא לא הוריד לי אפילו חיים אחד, סתם נלחצתי. שלום. תמות, תמות, סוף סוף! קיבלנו סרוויס טאר, מה זה? עם הנשק. אוקיי, אני מבין. די, מה קרה? הסירה הרגה אותי, אני מבין. בואו נעשה סקיפ, למה אין פה מדי גם ככה? הם לקחו לנו גם את די. בעצם באים כזה מהצד. השאלה היא, אתם רואים שבין הנקודה B לנקודה A יש יותר מדי מרחב? ובין השלושה הנקודות האלה זה ממש כאילו צמוד.
עכשיו, אני רוצה לראות אם אני אצליח אולי לבוא עם סירה מאחורה לאי ולקחת את זה או שלא. מה אתם אומרים? ממש לא יודע, אני ממש מתפתה ללכת לפה על הסירה הזאתי. זה בכלל פוגע בזה? נו, תירה בו! אתה אפילו לא פגעתי בו, לא יודע מה קרה. אוקיי, אני יוצא פה. אני יצא פה. אני בדיוק ליד נקודה E. אני מקווה לבוא להם מאחורה שהם לא יראו אותי. נבוא ככה מהצד כאן. כי בטח הם כולם באזור D, אני לא מאמין שמישהו באמת נשאר ב-E. אבל אי אפשר לדעת, בואו נעשה את זה באיזי. בואו נלך בשקט. שאף אחד לא יראה, לא ישמע. בואו ניקח את E, אני אסמן את זה. בעצם הנקודה E זה נראה לי סירה, אני חושב. טוב, עכשיו הוא יודע שאני מאחורה. לא רוצה להתקדם יותר מדי, הצילו! הפחדתי את עצמי. רגע, רגע, מה הולך שם? אני לא רואה מאיפה הוא ירה, הוא ירה, הוא איפשהו בקומה השנייה, אבל לכו תדעו איפה זה, איפה היה בדיוק. כי הוא יורה בי ואני לא יודע מאיפה. כאילו, אני רואה מאיפה הוא פחות או יותר יורה, אבל אני לא רואה את הראש שלו בשביל לראות בו. הנה, הנה הוא, בעצם, אוקיי, ראיתי. ראיתי אותך. עוד יריה, עוד יריה. או, איזה פספוס. איזה פוספוס יצא. קח את המץ כבר, מה יש לך? אני נותן לך מלא, אתה לא רואה? איי איי איי, אוי איי איי, אני מת. איי איי איי, אני מת, כן, איי, האטאק פליינס האלה, ממזרים, חסרי כבוד, הדברים האלה. כמה אנחנו? 13-6. לא נורא, לא נורא. אבל הסתכלו מה הולך פה. מתחילים להוביל עלינו, מה זה? מה? למה ככה? טוב, אני אהיה חייב להופיע פה. אני אבוא עם כל הקבוצה, כי כל פעם שאני הולך לבד, זה נגמר לא טוב. זה אשכרה נגמר במוות. זרקו פה משהו. אני לא מבין מי יורה. או, סנייפר קיבל בראש, ממדיק. כן, גם זה קורה לעתים. לא תמיד, אבל זה קורה. די, תפסיק לראות בי כבר, למה? למה, יח בלב, למה? מה עשיתי לך? אני בכלל לא מסתכל עליך. טוב, הוא פוצץ גם ככה. אין מדיק. בוא נעשה סקיפ. אנחנו משחקים עם הרויאל מרינס. זה בעצם הקבוצה החדשה, כאילו. משחקים נגד גרמנים. בעצם המטרה, לפי ההיסטוריה של, של המפה הזאת, היא בעצם אנחנו מנסים לתקוף את מנסים לתקוף את האזור הזה ששייך לגרמנים. יאללה, יח בלב, בוא ניקח את זה. תפסיק! תפסיק, שלא תעז! שלא תעז! שלא תעז! אוקיי, רגע, הוא הרג את החבר... וואי, תראו כמה הוא הרג! אני בא, אני בא, אני בא, אני בא, אל תמותו, יא אחים בלב, אל תמותו. אני אחיה את כולכם, אני מדיק טוב. יאללה. יופי, לקחנו, די, לא, די כבר. היה טאק פליינס האלה, איך אני שונא אותם, איך אני שונא אותם, יא אחים בלב. נראה לי לרוב מה שהרגו אותי פה עכשיו זה היה בעצם הטאק פליינס האלה. נראה שאנחנו מאבדים את היתרון שלנו מבחינת הטיקטס. כאילו לא, הטיקטס אנחנו דווקא מובילים, אבל מבחינת הנקודות אנחנו לא. טוב, תראו מה אני אעשה. אני אעשה משהו, ואני מקווה שזה לא יהרוג אותי. כבר מישהו יורה בי, רק הופעתי. אבל אני הולך ללכת ל-A. ננסה להגיע לשם בשלמות. לא! מה? איך הוא ירה בי מהצד השני של המפה? איך? אני לא מבין את זה. מה קורה לעזאזל? ניסיתי ללכת ל-A, לקחת את A, אבל הם
שומרים יותר מדי שמן, אין מה לעשות. אז אני יופיע על D, וננסה לעשות פושי הכי בלב, כי אחרת אין סיכוי. בואו נסמן את E, אני רוצה שכל הסקוואט שלי בעצם ילך לשם. קדימה חברים, אתם יכולים, אני מאמין בכם. רגע, איפה כל האנשים? איפה כל האנשים? פתחנו רמה 26 למדיק. אוקיי, סבבה. אני אקח את זה. אני אקח את זה. יש שם גאנר. זה הקאקי שהרג אותי. ואני רוצה להרוג אותו. הוא מת? כן, הוא מת. יופי. אני רואה שאנחנו לוקחים את E. שזה סבבה לגמרי. גם הוא מת. ולקחנו את זה, אני מאוד שמח, די, שלא תעז לראות בי. שלא תעז! ממזר. אוקיי, מי יורה עכשיו? מי? מי זה? מי? איך אתה הופעת שם ולא ראיתי אותך? מדיקים, תעזרו לי. חברים יקרים. גריפו בוי, קדימה, אתה מסוגל, אני מאמין בך. תודה רבה, יאח בלב, תודה רבה, איזה מדיק טוב. יאללה, בואו נלך לדי. לא לעמוד על האש הזה. אני אסמן את די. יאללה, בחורים, בואו נעשה את זה. רגע. מי ירה ומאיפה? מי ירה? אני לא יודע מי ירה. תלכו לדי, קדימה. מה הולך פה? רגע, אני רואה שם אחד למעלה. איפה אתה? האם הוא מת? אני לא רואה אם הוא מת או לא מת. אני אעשה רגע לבדוק. אוקיי, יש שם מדיק. אני רואה את הראש שלך. נו באמת. יותר מדי כוונות לראות בהם. היה שם אחד למטה, אחד למעלה, אחד בצד. לא ידעתי על מי להתמקד בעצם. טוב, אני אעשה סקיפ, אני לא רואה שמישהו באמת ירים אותי עכשיו. תראו מה הולך פה. כמה אנשים מהקבוצה שלי אשכרה מנסים לקחת את A, אני לא מאמין! והבחור הזה פה. אני אצא ממנו, ואני רוצה ללכת ל-B. ככה אנחנו ננסה לקחת גם את A וגם את B, וככה הקבוצה שלהם היא תצטרך להתפזר, היא לא תדע לאיפה ללכת. אני מקווה שזה לא יהרוג אותי, כי אני לא יודע אם האנשים שלהם שמה. אין לי מושג. אל תמות. זה שלנו, לרגע הפחיד אותי. טוב, נתקדם ל-B חברים. אני אשב פה, ואני אסתכל לצד הזה, כי נראה לי הם יבואו מפה. לא מאמין שהם יבואו מ-A. מה, אנחנו מפסידים? לא נכון. איך הטיקטס ככה שינו זה? הטיקטס היו לטובתנו, ועכשיו אנחנו מפסידים כי הם מובילים בנקודות. האם יש לנו סיכוי לנצח חברים? מה אתם אומרים? האם יש סיכוי? לקחנו את A, לקחנו את B. אתה לא ציפית שאני אהיה פה, אה? אתה לא ציפית? עשיתי לך הפתעה. תיזהרו מהצדדים, כי הם יכולים לבוא מהצדדים. עכשיו, לנו יש יותר נקודות. האם זה ייתן לנו את היתרון הזה לנצח? האם? וואלה, אני לא יודע. יש שם מישהו למעלה. אתה עשית טעות. הבחורצ'יק הזה עשה טעות. זהירות, למעלה. ראיתי מישהו למעלה.
מה זה? מה היה פה? אני בא להחיות אתכם. אוקיי, הוא הרים אותם. סבבה. לא, הם ניצחו את זה. לא, כמעט, זה היה כמעט, חברים יקרים. זה היה כמעט. אומייגאד. כמה טיקטס? עוד 5 טיקטס היינו מנצחים את זה. איזו בסוש. טוב חברים יקרים, סיימנו. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם, אל תשכחו לעשות סאב ולייק. ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.